שם שיר חדש, כי נפלא יפרסה, אישי עלי ימיני, שירו לשם שיר חדש, כי נפלא יפרסה, אישי עלי ימיני, וזרעיה חדשה, הודיע השם, הודיע השם ישוע סוי, ויהיה הנביא, גילות תכסה, הורים יקרים, שלום וברכה. רציתי לספר לכם מעט על הגן החדש שהולך להיפתח ברמת גן גבול גבעתיים. בגננו החביב והנעים שימת לב ודגש מיוחדת על יחס חום, לבביות, בינה מתוקה, נשיקה, ליטוף, חיבוק, רגיעה ושלווה למהלך כל היום. בנוסף לכך, אנו משלבים את לימודי הערכים, נושא שבועי, פרשת שבוע, פעילות יצירות, שיעורי ריתמיקה, פעילות גימבורי. לא נשכח לשבח את האוכל הטוב, החם ומזין, ארוחת בוקר וצהריים מגוונות, ארוחת ביניים פעמיים ביום. תרשו לי גם להוסיף כמה מילים. אני יודע מהצד שראיתי את הפעילות של אשתי הגננת. היא באה לנהל את המקום החדש. יש לה המון ידע, המון ניסיון, מאות ילדים. טיפלה בהמון מקרים, ילדים שההורים חשבו שיש להם ילדים איזושהי בעיה, פתאום הם מגלים איך שהם מתפתחים יפה הילדים, והם מתחילים לספר ילדים, אפילו ילדים בגיל שנה וחצי, שנה וכמה חודשים, התחילו לספר כל מיני דברים לימודים שהם למדו בגן, דברי חוכמה, וזה גיל מאוד חשוב. זה ידוע, אני לא אתחיל לפרט, אבל יש פה המון מה לספר פה על הגיל החשוב הזה. עד הגיל של השנים הראשונות, זה ההתפתחות של הילד, שזה, הוא לוקח את זה איתו לכל החיים. גרסא דאינקותא לא משתכחי, שהלימוד של הקטנות, זה לא נשכח, זה נשאר אצלו כל החיים, זה גודל איתו, והאדם נהיה חלק ממנו, הלימוד הזה. וזה הכי חשוב, הגיל הזה, והכשרות של האוכל, שזה משפיע על הנפש שלו. אני לא אביא שהמון ראיות, והרבה אנשים קוראות על הדברים האלו, כמה זה חשוב שהילדים יגדלו בצורה נכונה. ופה הגננת רונית היא מוכרת בכל המקום, בכל האזור. כבר אין מקום לשנה הבאה בסניף הקודם, ועכשיו בעזרת השם גם בסניף החדש, גם כן יהיה ככה. אנחנו בטוחים שכל ההורים יהיו מרוצים ממנה, כל ההורים והילדים, וגם כן אתם תראו המון נחת מהילדים האלו שהם יגדלו בצורה נכונה, בצורה בריאה. ואנחנו לא מדובר פה לגדל אותם, עכשיו להפוך אותם לרבנים, מדובר פה קודם כל שיהיו בני אדם אנושיים והתפתחו בצורה נכונה, ואני בטוח אתם נמצאים פה בידיים טובות. יש פה גננת ומנהלת של המקום וצוות מעולה, מסורים מאוד, אנשים מיוחדים מאוד, אחד. כל האנשים שהם נמצאים במקום הזה וכל מי שקשור למקום הזה, אתם תראו רק טוב מזה, ואין שום התחייבות, אתם יכולים לבוא לראות את זה, וזה לא מחייב את אף אחד. וגם אחרי שגם כן נכנסו לשם, מי שרוצה הוא יכול, הוא לא חייב להישאר, אין שום מחויבות, אנחנו יכולים להחזיר אפילו גם את הצ'קים, אין שום מחויבות, אבל אנחנו בטוחים שכל אחד יבוא, ישמח שם, ילדים יהיו טובים, ישמחו שם. בבקשה, הנה הגננת רונית, בסדר, את רוצה להוסיף כמה מילים? מחכה לכם בלב חם ואוהב, רונית. כדאי לבוא להתרשם, תהנו מאוד. כן, זאת השם, אנחנו ברוכים שכולם, כל מי שיבוא פה, וכל מקום שאתם תראו רק נחת מהילדים ומהנכדים, ועד שהם יגדלו, ואתם תראו רק טוב מזה, ואנחנו ברוכים אתכם בכל זאת. תודה רבה על ההקשבה, תודה רבה.